שלום, הגענו לתחרות בנייה מספר 2. נכון. אז טוב, יאללה, תכוון. אוקיי, אני אכוון עם החץ והקשת לפגוע במטרה. תעצום עיניים. אוקיי. נראה לי שזה יפגע במשהו. לא, וזה פגע. אוקיי, בוא נלך לבדוק. מה זה? אוקיי, זה פארק. היום אנחנו נבנה פארק. אתה מוכן? אני מוכן. אז יאללה, בוא. נחזור אליכם כשאני אסיים. לא משנה, תבנה פשוט. תתחיל לפחות. לא, תתחיל. אוקיי. רגע, מה זה? ניקח גדר. ויש לנו מוזיקה מטומטמת. בוגי בוגי. מה יש לך לומר? כלום. יופי. נחזור אליכם. אז זה מה שרוי בנה, ועכשיו אני אתחיל לבנות. דווקא מוזיקה לא אחי. לא קשור. אז טוב, אני יחסית התחלתי. ולא ממש בניתי, רק כאילו הרסתי את האבנים פה. אז בסדר. אחלה מוזיקה. לא אכפת לי. מה זה אומר לי? זה לא נובע. עכשיו עוד מעט, ממש עוד מעט נתחיל לבנות. נכון. עשינו כבר 2 בלוקים. סתם. רק רצינו להגיד שזו סדרה חדשה. בסדר? אוקיי, בינתיים נראה קצת מה הולך. אתה כמעט בסוף או בהתחלה? בהתחלה של ההתחלה. סתם. אוקיי, אז איפה אתה, אם זה סתם? בערך באמצע. באמצע אתה אומר? נראה לי. אוקיי, נמשיך לצפות. אז זה הבניות שלנו. הנה, זה הבנייה של רוי, כזה. הנה עם מזרקה, וזה שלי, כזה ברכה, וזה לא צריך. אוקיי, בן, רוי, תצביעו מי יותר טוב לדעת.